כמה מדברות איתנו על זימון מציאות? מלא. מלא, שרוצות להצליח בזוגיות, בקריירה, וכאילו שואלים אותי אם יש איזושהי נוסחה לזה. אז יש? זימון. יש לך? אני חושבת, והרבה מדברים על זה, זה לא שאני מחדשת, מי שראה את הסרט הסוד ועוקב גם אחרי כאלה שמדברים על זימון מציאות, אז באמת לראות איזושהי תמונת חזון. אנחנו גם עושות את זה בסדנאות שלנו, את היצירת חזון. אבל מעבר לתמונת חזון, מאוד מאוד חשוב לראות רגע את התמונה ולהרגיש מה קורה שם בתמונה הזאת. לחבר את הרגש. אני העתידי שלי, רגע לחבר את הרגש לתמונה הזאת, וזה הכי הכי חזק ביצירת מציאות. זה טיפ סופר סופר קריטי, מי שרוצה באמת לזמן לחייו משהו, רגע לחבר את הרגש. וזה עושה קסמים. הרגש זה הדלק שלנו. ממש. אנחנו הרבה מדברות על זה גם בהקשר שאנחנו רוצות לזמן זוגיות ממש טובה. והרבה פעמים אומרות לנו נשים, אני רוצה להיות מאושרת, אני רוצה שכשיהיה לי בן זוג אני אצא לטייל מלא ואני אראה איתו המון סרטים, ואז אנחנו אומרות בעצם, אז תצאי לטייל היום. בדיוק. תראי סרטים היום. וככה יקום עובד, זה לא אם יהיה לי בן זוג אז אני אהיה מאושרת או אז אני אצא לסרטים, אלא זה עובד הפוך. זה אז אם. קודם כל אני עושה, אני כבר מאושרת, כבר טוב לי, והדברים כבר יגיעו בזמן שלהם, בקצב שלהם. העניין הוא באמת גם לקבל את מה שקורה כרגע. כמו שאמרנו מקודם, מה קורה בגיל 40, זה רגע גם לקבל את מי שאני, מה שאני, וגם מה שלא, זה גם בסדר, לשחרר ולהבין שהיקום לטובתי. כן, לפעמים זה קשה. זה קשה. שאת רוצה מאוד משהו, וכאילו זה לא מגיע וזה לא מגיע. נכון. יש בזה קושי. אבל כמו שאמרנו, כמו שאמרת, אנחנו בדרך אל האתגר הזה, אנחנו נחיה איך שאנחנו רוצות לחיות, אנחנו כבר נחיה את המציאות הזאת שאנחנו חולמות עליה, כי הרי אדם בתוך עצמו הוא גר. ממש ככה. נתחיל עם זה והמציאות תגיע. אז זה לא שצריך פשוט לחכות ולהגיד, אוקיי, מתישהו זה יקרה. צריך לפעול. נכון. והפעולה היא מתחילה אצלנו. לגמרי אצלנו. פעולה, רגש, מחשבה, חיבור של הכל. Good luck.